ביום ראשון הבא עלינו לטובה מתחיל ימי בין המצרים. מ-17 בתמוז, י"ז תמוז עד 9 באב, נקראים ימי בין המצרים. מה זה? מה המהות ימים אלה? מה אנחנו צריכים לחשוב, לעשות? ובכן, אם אתם מיוצאי אשכנז, אז כבר יש מנהגי אבלות. לדוגמה, אנחנו לא מתחתנים, אנחנו לא מסתפרים, אנחנו לא שומעים למוזיקה, ובדרך כלל דברים שמאוד מאוד מלאים שמחה אנחנו מנסים להימנע. למה? כמובן היהדות מתמקדת מאוד על השמחה. אף פעם אי אפשר להסיר בסיס השמחה שבחיינו, אבל יש זמנים שאנחנו חושבים, מתמקדים ופשוט מבחינים מה חסר לנו. ובכן, ימים אלה הם ימים שבעבר, שבהיסטוריה היהודית, היו ימים שבהם נחרב בית המקדש הראשון ובית המקדש השני. שתי בתי מקדשות, לפי התלמוד בבלי, אומרים לנו חז"ל, החומה סביב העיר של ירושלים הובקעה ב-17 בתמוז. אם כן, הפרצה נעשתה ביום ראשון הזה. כך אנחנו צריכים לחשוב, שכביכול יש לנו בית מקדש, ויש לנו חומת ירושלים, והאויבים מתקרבים, ואנחנו צריכים לתאר לעצמנו שפתאום הובקעה העיר, וזה סימן שהפרצה מתחילה. וחס ושלום, אם לא נעשה משהו, זה יוליד, והסוף יהיה שבית המקדש שוב ייחרב. השאלה היא מה לעשות.